חיי אדם. הוצאו להורג 6 אנשים. אנחנו מבקשים. בידיעת הממשלה. אנחנו דורשים שתחתמו על עסקה שתביא לחזרתם של 101 אנשים שהוזכרו ב7 באוקטובר. אנחנו לא נסכים לוותר עליהם. אנחנו לא נפקיר אותם שוב. אנחנו לא נסכים להקריב אותם. איך אתה היית מצביע אילו הבן שלך או הבת שלך היו נמצאים שם במנהרות של עזה 334 ימים? האם היית מצביע בעד ציר פילדלפי חשוב יותר מחיי אדם? איך אתה מסתכל לילדים שלך בעיניים? מה הם חושבים אם הילדים שלך היו שם? מה אתה אומר להם? שחיי אדם חשובים פחות מציר פילדלפי? חשובים פחות מהכיסא שלו. שלי כהן, צא החוצה!